אני אגיד לך ככה, אני שמאלן, אבל שמאל שבגדו בו הופך להיות רוצח. הוא לא רואה בעיניים. אין לי חמלה, ובטוח, אתה יודע מה? יש לי חמלה, יותר נכון, היה לי חמלה לאויב גדולה מהחמלה לעצמי. נגמר לי החמלה לאויב, אין לי חמלה לשום דבר. ואם אתה צריך ללחוץ על הכפתור, תקרא לי, אני אלחץ אותו, אין לי בעיה. אתה יודע, פגשתי את הרצי הלוי בבארי, בפואיה של החדר אוכל, ואני אומר לו, הרצי, תרשיב, אתה תותח. לימדת אותם לזוז, ימינה, שמאלה, דרום, צפון, הם מבינים, יש להם מזרונות, הם יודעים לזוז. רק נשאר לך דבר אחד לעשות. תפגיז את מעבר רפיח ותחוף אותם 100 קילומטר למצרים. הם כבר מבינים איך לזוז, תזיז אותם. רק ככה. הוא אומר לי, אבידה, אותך אני מכיר. אתה בעד להרוג גם את הדגים בים. אמרתי לו, נכון, אין תקומה במקום האלה. במקום הזה, אני אומר לך שהילדים שלהם שרפו אותי מהבוקר ועד הערב, הילדים שלהם, הנוח'בות ירו בי, רצחו את אשתי, את הבן, פגעו בי בבת, והזקנים עם הכיסאות גלגלים ועם הקביים שנכנסו לבארי, בזזו אותנו, שדדו אותנו ולקחו אותנו שבויים. אלה. חבר'ה שם 4 דורות. תעלה. אין תקומה למקום. אין לו תקומה. כולם מחבלים. אני אומר לך שהבן שלי נולד בישראל, בגיל 18 הולך לצבא. הבן שלהם, אם יש לו מזל, הוא מת שהיד בגיל 13, ואם אין לו מזל, הוא מת שהיד בגיל 30. אבל יש לו כוונה להרוג אותך תמיד. תמיד. זה הסללה שלו. אל תמצמץ. לדחוף בכל הכוח. ואני אומר לך אני אגיד לך דבר קשה. יש סיטואציה אחת שאני אשים כיכר, רחוב על שם ביבי, ויצעק מסביב כל היום ביבי המלך. יש סיטואציה אחת כזאת. אתה יודע מה היא? תן לי. אם עזה נעלמת. דעות שלי הן דעות שטיפה השתנו, כי אני חושב לימדו אותנו משהו ב7 לאוקטובר. יש פה מלחמה... הדעות שלך על הערבים או הדעות שלך על המתנחלים? לא, רגע, שניהם. אני חושב שהדעות שלי של המתנחלים הם קיבלו מעמד של כבוד, של ציונים אדירים. אני אגיד לך דבר קשה. מזל שה7 לאוקטובר קרה בבארי. קשה מאוד אני אגיד לך את זה. למה אתה אומר את זה? כי אני חושב שאם זה היה קורה בגוש עציון, מה אני הייתי אומר באותו שנייה? אני אומר לך, הייתי אומר, מה הם גרים שם? הייתי אומר, אולי מגיע להם? הייתי אומר את כל הדברים הכי קשים שיש בעולם. מזל שזה קרה אצלי בבית, מזל שאת השיעור הזה שילמתי עליו הרבה מאוד. מזל שאת השיעור הזה למדתי. טיילתי עם דנה בדרום אמריקה. ואנחנו מסתובבים בדרום אמריקה ואנחנו מגיעים בסוף לקוסטה ריקה. ויש שם הר געש שקוראים לו ארנל. ואתה יושב למטה במות החמים, ואתה מסתכל למעלה על ההר. בכל 10 דקות הוא מתפרץ, התפרצות קטנה. אבל אחת ל50 שנה, הוא מחריב את הכפרים למטה. הוא מחריב הכל. ואני אומר לך שהחוואי והפלח חוזר להר הגעש, להקים את הבית שלו מחדש. ואנחנו, אותו דבר. נחזור לפה, נשקם את הכל, נעשה אחלה חיים פה. וזה בטוח יתפוצץ עלינו עוד פעם. אבל לא בטוח שיש מקום אחר יותר בטוח מכאן. לא בטוח.